הגענו בת מצווה לסמל, האווירה והמקום מאוד חם, האוכל קיבלתי רק ביקורות טובות מכולם. אני גם בעצמי טעמתי, והם אפילו עברו את המבחן של אמא שלי, שהיא מאוד ביקורתית, והיא אמרה שהיה אוכל מעולה. האווירה של האירוע והדאגה של המלצרים ושל העובדים ושל נועה ועמית לפרטים הקטנים, פשוט דאגו שיהיה לנו אירוע מיוחד. אני הרגשתי שכאילו המקום זה מה שאני רציתי. כשראינו את זה בפעם הראשונה כבר ידענו שזה המקום וישר בחרנו בו. הייתה לי חוויה מאוד טובה ואני אזכור אותה לנצח. אנחנו רוצים להודות לנועה